כמו בביקור הראשון שלו היום. פרנטס לבראון, יופי של הנעת כדור של גלבוע גליל, של ג'יקיט כועס. מקלין, יש עבירה, יש צד רדיפה קטן ברגל ימין. צד השני מקלין, אחרי זה ללכת פנימה. מקלין מרים שם יד, עכשיו מקבל מזיס. שוב עושה את החדירה. עכשיו מצליח לזכות עבירה שמסדר את... מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות... חד משמעית, אתה מקבל שלושה בצד שני. מקלין, זריקה קשה. לא מצליח לעבור את הפיק השני שם של בראון, שמוציא את זה לשלושה נוספת של מקלין באותה נקודה שהיא שפתחה. ספידי סמית לבלייזר, ניסה להכניס להנקינס, אבל מקלין... קורנליוס עכשיו עם ההחטאה בה. ג'יקיץ' יושב פעם הכדור שלו לא נכנס. מקלין משחק הכל בליינאפ הזה. נכון. מאחת עד חמש, בואטה שוב לבד לגמרי, נותנים לו לקחת את הזריקה. שלושה שלישית שלו במשחק, ועכשיו כמעט חוטף את זה. מקלין מחזיר שלושה. רפי מלכו פגע לו בגליל בלוח שמה. עוד לפני ברנדון בראון, ואנחנו רואים את התקופה הטובה הזאת באה לידי ביטוי היום. עד שעכשיו